Wenn es ein Tiul. Ich liebe dich auf meinen Po. אם אני מקבל תקציב, אני בונה לך פה בריכה. איזה שטוי. נראה בחיים לא תבנה לי בריכה. איך לא סיפרת לי בדרך? רציתי לספר לך פה. ויינה. מה אמרתם על הגבר שלי? שהוא צריך קצת יותר ללכלך את הידיים שלו. שזה גדול עלינו ביחד. שום דבר לא גדול. אני מתנצלת אם זה נשמע מפגר, בסדר? אבל זה לא הנוף שחשבתי שיראו מהחלון הזה. זה לא אותו בית. אם נתחיל עם זה, אנחנו פשוט לא נסיים את זה בחיים. תחליט אם אתה יושב בפנים או שאתה יושב בחוץ. את כאילו מפטרת אותי? מה הסוף של הסיפור?